בעזרת השם יתברך, מסכת יומא, דף י"ג, עמוד א', קטע חדש מהמשנה, רבי יהודה אומר, אף אישה אחרת מתקינים לו. במשנה, חכמים אמרו שמתקינים לכהן גדול כהן אחר להחליף אותו אם הוא יטמע, ורבי יהודה מוסיף ואומר, גם אישה אחרת מתקינים לו, כי כתוב וכיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו, משמע צריך להיות לו אישה. אם תמות אשתו באמצע יום כיפור, כל העבודה לא תהיה כשרה, כי הוא לא יוכל לכפר על אשתו. לכן מתקינים לו אישה אחרת. שואלת הגמרא ורבנה, נמי החי שלשמה. הרי גם חכמים חוששים לשמה, כי הם מתקינים כהן אחר, שמה יטמא. אז למה הם לא חוששים שמה תמות אשתו ולהתקין לאישה אחרת, כמו שרבי יהודה אמר? כי במשנה מובא, אמרו לו אם כן אין הדבר סוף. בעצם למה הם חולקים? הרי הם חוששים בעצמם, הם מתקינים כהן אחר, אז למה אישה לא? אמרי לך רבנן, טומאה שכיחה, מיטה לא שכיחה. אומרים לך חכמים תשובה פשוטה. טומאה זה דבר מצוי, אנשים נטמאים. אבל למות זה לא דבר מצוי שצריך לחשוש לו שהוא ימות באמצע יום כיפור. יותר נכון שאשתו תמות באמצע יום כיפור. לכן, למיטה אני לא צריך לחשוש, להיטמא אני צריך לחשוש שהוא לא ייטמא. אומר רש"י, טומאה למה זה נקרא מצוי? כי מספיק שהוא יהיה טמא מטומאת קרי, על מספיק שהיא... טיפה אחת של רוק מפה של עם הארץ, של אדם טמא, ניתזת עליו, הוא כבר נעשה טמא. לכן זה דבר יותר מצוי. הגמרא מביאה את המשך המשנה, אמרו לו חכמים לרבי יהודה, אם כן, אין לדבר סוף. שפיר כאמרי לרבי יהודה. אומרת הגמרא, תשובה טובה הם עונים. לא, אין לדבר סוף, אז תתקין עוד אישה ועוד אישה ועוד אישה, השם הזאת גם תמות. ורבי יהודה אמר לך, למיטד אחד אחרי שינה, למיטד אתה, אתה לא אחרי שינה. רבי יהודה יענה לך, שאחת תמות, זה יכול להיות, אמנם לא הרבה, זה ממש אחוז קטן, אבל יכול להיות. אבל ששתיים ימותו, לא צריך לחשוש לזה בכלל. ורבנן, שואלת הגמרא, איכא למחש, אפילו למיטת דתרן חיישינן. חכמים עונים לרבי יהודה, אם כבר אתה חושש למשהו, תחשוש עד הסוף. אם אתה חושש למיטה, תחשוש שגם המחליפה תמות, תתקין עוד מחליפה. אז הגמרא שואלת את זה, ורבנן, נמרו אינו לנפשיו. אז שיגידו את זה לעצמם, הם מקשים את זה לרבי יהודה, יקשו גם על עצמם. אתם הרי אומרים שמתקינים כהן אחר להחליף את הכהן גדול? אם מתקינים אחד, תתקינו עוד אחד ועוד אחד, שמה יטמא גם המחליף. בדיוק מה שאתם מקשים על רבי יהודה, אם אתה חושב שתמות אשתו, אתה חושב שגם המחליפה תמות, תקשו על עצמכם. נמרו אינו לנפשיים שיאמרו את זה לעצמם. אמרי לך רבנן, כהן גדול זריז הוא. כהן גדול הוא זריז. ועניין של טומאה זה תלוי בו. והיות שהוא זריז, אני לא צריך לחשוב שהוא יטמא. אז אומרת הגמרא, אי זריז, למה מתקינין? אז אם הוא זריז, אז למה להתקין בכלל מחליף? אתה אומר, הוא זריז, הוא לא יטמא. אומרת הגמרא, למה מתקין כהן אחר? עונה הגמרא, כיוון דאבדינא לצרה, כל שכן דמזדרז צפה. אדרבה, זה יזרז אותו לא להיטמא. זה שמכינים לו כהן אחר, נותן לו לחשוב על זה. למה מכינו כהן אחר? הם חוששים שאני אטמא, אני אראה להם שאני לא אטמא, אני אעבוד ביום כיפור. ממילא זה אדרבה, זה גורם לו להיות יותר שמור, יותר לשמור, לא להיטמא, ולכן זה טוב. אני לא באמת חושש שהוא יטמא. לא צריך לשים מחליף למחליף, כי הוא זריז, הוא לא יטמא לו, הוא ולא המחליף שלו. אני רק רוצה לתת לו משהו לזרז. למה זאת מיטה, זה לא תלוי בבן אדם. האדם מת זה לא מרצונו. אז אם כבר אתה חושש למיטה, תחשוש למיטה גם של המחליפה. עכשיו הגמרא חוזרת לדון בדברי רבי יהודה. רבי יהודה אמר, מתקינים לו אישה אחרת, חוץ מאשתו, למה שמא תמות אשתו? שואלת הגמרא, או מי סגי לבתקנת? מה זה מספיק להתקין? מה זה להתקין אישה אחרת? אומרים לה, תהי אשתו, אז היא לא אשתו. אם כך, ביתו אמר רחמנה, והחלף ביתו. אז בוא נאמר שחס ושלום אשתו תמות ביום כיפור. ההיא המחליפה היא לא אשתו עדיין. ואז אין לו ביתו זו אשתו, אז מה עזרנו? מה זה להתקין אותה? אז אומרת הגמרא, זה מקדש לה. נכון, אז הוא מקדש אותה. אומרת הגמרא, והקמא דלא כניס לה לאו ביתו. קידושין זה לא עוזר. קידושין זה נקרא אירוסין בלשון חז"ל, היא עדיין לא אשתו לגמרי, היא לא ביתו. ביתו זאת אשתו שמותרת לו, ארוסה אסורה לבעלה. ביתו זאת ביתו, אשתו, אשתו הרגילה. אז אם הוא לא כנס אותה, אז היא לא אשתו. אז אמרת הגמרא, תכנס לה, נכון? יעשה גם חתונה. לא רק קידושין, גם חתונה עם שבע ברכות, הכל היא אשתו לגמרי מותרת. אמרת הגמרא, אם כן, אבל לשני בתים. אז אם זאת הכוונה, מתקינים לנו אישה אחרת, מחתנים אותו עם עוד אישה לפני יום כיפור? אז אם ככה, יש לו עכשיו שני נשים, שני בתים. ורחמנה אמר וכיפר בעדו ובעד ביתו. התורה אמרה שהוא צריך לכפר בעדו ובעד ביתו. משמע בית אחד ולא בעד שני בתים. זאת אומרת שלכהן הגדול צריכה להיות רק אישה אחת ולא שתי נשים. אם אנחנו מסיעים לו עוד אישה לפני יום כיפור, אז אחר יש לו שתי נשים. עונה הגמרא,
דהתר מגרש לה. הוא נושא אותה ומגרש אותה. הגמרא מיד תקשה עכשיו קושייה, אבל נקדים את מה שרש"י כאן אומר. הסוגיה שעכשיו נלמד, הגמרא תביא קושייה ותירוץ, קושייה ותירוץ, קושייה ותירוץ. להרבה מהקושיות, התירוץ הוא תירוץ ממש חלש, שמובן בהסתכלות ראשונית שהתירוץ הוא לא תירוץ, כמו פה למשל. אז מה עזרת, דהדר מגרש לה, מה הועלת שחיתנת אותו איתה אם אתה מגרש אותה מיד, אז לא עשית כלום בזה. אתה אומר לי, תתחתן איתה, ובשביל שלא יהיה לה שתי נשים, אז תגרש אותה, אז מה הועלנו? אבל אומר לנו רש"י, כל סוגיה זאת, אין תירוצים שבה יכולים לעמוד, כי יש להם תשובות רבות. ואינו אלא כי מלמדין אותנו, ואם תאמר כן, יש להשיב כן. בעצם הגמרא כאן מלמדת אותנו מה זה שקלא וטריא, מה זה משא ומתן של גמרא, איך להגיע למסקנה נכונה. לוקחים לך נושא, ומתחילים לשאול את כל השאלות, למרות שחלק מהשאלות הן ממש שטותיות, כדי שאתה תבין את ההלך רוח של משא ומתן, איך מגיעים למסקנה נכונה. חושבים על כל האופציות, ומגלים שזאת לא יכולה להיות, וזאת לא, וזאת לא, וזאת לא, נשארה רק אופציה אחת, שהיא הנכונה. בעצם זה כלל לכל השס. יש הרבה סוגיות כאלה בשס, ולפעמים אתה מסתכל על הקושייה, ואתה אומר, איזה תירוץ נתנו לקושייה הזאת? התירוץ לא עומד. הגמרא מיד מקשה את זה, ואומרת, אבל התירוץ לא טוב, אז למה בכלל המתרץ תירץ? אלא לא תרצו את זה בשביל שזאת יהיה התירוץ שחשבו שהוא יתקבל. תרצו את זה כדי שתבין שהתירוץ הזה לא ייתכן להחזיק אותו, ממילא חייב למצוא תירוץ שהוא תירוץ טוב. ואינו משיב כל תשובות שיש להשיב. אומר רש"י גם, הגמרא פה לא על כל שאלה טורחת להשיב את כל התשובות, כי לפעמים יש גם כמה דחיות לקושייה אחת, כי באחת הוא בסלקול תרץ בעניין אחר עד שהעמידה על מכונה. הגמרא מחפשת להגיע לנקודה הסופית, אז היא גם לא טורחת על כל תירוץ פה להגיד כמה סתירות יש לתירוץ הזה. גם תוספות כאן מסביר את זה, פחות או יותר אותו דבר, אומר ככה, המתרץ תירץ מראש את התירוץ הסופי שנראה תכף בסיום הסוגיה. רק הגמרא לוקחת את התירוץ שלו וקצת מפרקת אותו לחתיכות קטנות, היא לא נותנת לנו מההתחלה את התירוץ הסופי. היא אומרת, התירוץ הוא שהיא מגרש אותה. טוב, זה לא מה שהמתרץ אמר, מי שתראה את התירוץ הוסיף על זה, כמו שתכף נראה, תנאים נוספים, אבל רגע, מה זה עוזר שמגרש אותה? בוא נוסיף על זה עוד נדבך ועוד נדבך עד שנגיע לתירוץ הסופי ונבין איך לומדים. בכל אופן, נחזור לסוגיה. אז הגמרא אומרת, דהדר מגרש לה, שואלת הגמרא, היא מגרש לה, אדר קושיה נדוכתה. אז אם הוא מגרש אותה, אז הקושיה שלנו חזרה למקומה. אז מה הועלנו? נשאת אותה, גירשת אותה, אז יש לך אישה אחת, אם היא תמות, אין לך עוד אישה. לא צריך, אומרת הגמרא, דמגרש לה על תנאי. הוא עושה גירושין על תנאי. מה התנאי? תאמר לה, הרי זה גיתיך על מנת שתמות. זה הגט שלך, אם תמותי. ואז, אם היא מתה, יוצא שלמפרע היא לא הייתה אשתו. כי התנאי הוא, אם תמותי, אז זה גט מעכשיו. אז היא לא הייתה אשתו, הייתה לו אישה אחת. אומרת הגמרא, נו בסדר, אז ודילמה לא, מה הייתה? אז מה יקרה אם היא לא תמות? ואבל לשני בתים. הרי הוא אומר לה, הגט הוא רק בתנאי שתמותי. אז אם היא לא תמותי, אז הגט לא גט, אז את אשתי, וגם השנייה. אז יש לו שתי נשים, אז מה הועלנו? אלא דאמר לה, הרי זה גיתיך על מנת שלא תמותי. הפוך. זה גיתך אם לא תמותי. מה יוצא? שאם היא לא תמות, אז יהיה גט, ואז הייתה לו אישה אחת. עכשיו הגט הוא מערב יום כיפור, ככה יוצא שמתחילת יום כיפור הייתה לו אישה אחת. ואם תמותי, אז הגט לא גט. והגמרא מסבירה מה ההיגיון של התירוץ הזה. היא לא מיתה, ואז אם היא לא מתה, מגרש לה. אז ממילא היא התגרשה, כי הגט הוא על תנאי. אם לא תמותי, את מגורשת, ואז הכל טוב וסדר. ואם היא מיתה, ואם היא מתה, אז אני לא צריך את הגט. היא מתה, הקיימך, אז הנה יש לו אישה אחת. שואלת הגמרא, רגע, רגע, ודילמה, שמה יקרה ככה? היא לא מיתה. זאתי שקיבלה את הגט על מנת שלא, שאם לא תמותי אז יש גט, היא לא תמות. ואבל הגיתה. ואז במוצאי יום כיפור, הגט למפרע קיים, כי הוא אמר לה, זה גט אם לא תמותי. אז הגט קיים, ואבל הגיתה דה הגיתה. אבל ומה איתה חברתה? והשנייה תמות. וקם לבלו בית. זאת אומרת, לאותה אחת שהוא נשא אותה חדשה ונתן לה גט ואמר לה, הרי את מגורשת, אם לא תמותי, היא לא תמות. ואז מוצא יום כיפור היא מגורשת, והשנייה הזאת שהייתה אשתו מראש שחששנו שהיא תמות, היא באמת תמות. אז יוצא שגם אשתו מתה והמחליפה התגרשה, כי הוא נתן לה גט אם לא תמותי, הוא נשאר בלי אישה בכלל, אז לא הייתה לו אישה ביום כיפור. אלא דאמר לה, על מנת שתמות אחת מכם. אם אחת מכם תמות, זה גט. ואז אם השנייה מתה, אז זה גט, ואם זאת מתה זה גם גט, אז מי תהך קיימהך, ואז אם זאת מתה קיימת להשנייה, מי תהך, ואם השנייה מתה הקיימהך, אז זאת קיימת. אומרת הגמרא, ודילמה לא מה הייתה ולא חד אמינאיו, אבל אולי לא תמות אף אחת מהם,
ואבא לשני בתים, כי הוא אמר שהגט הוא בתנאי שאחת תמות, אז אם אף אחת לא תמות, אז אין גט, ואז יש לו שתי נשים. כמו שכבר אמרנו, יש פה עוד קושיות על התירוץ הזה, הוא תירוץ מאוד דחוק, אבל שוב, לא נתעכב על קושיות אחרות, כי הגמרא גם ככה דוחה את זה, ועוד, כי היי גבנא מיה וגיתא. עוד שאלה, מצב כזה של גט, שזה אם תמותי, זה תלוי בחיים של אותה אישה, האם זה נקרא גט? והא אמר רבא, הרי זה גיתיך על מנת שלא תשתי יין כל ימי חיי וחיי, כי אין זה כריתות. אם אדם נותן לאשתו גט, ואומר הרי זה גט, בתנאי שאת לא תשתי יין כל ימי חיי וחייך שלך. זה לא כריתות. תורה אמרה לתת לאישה ספר כריתות. ספר כריתות פירוש שאת מתנתקת מבעלך כאן, עד סוף ימיה יש לה איזשהו קשר לבעלה. כי עד סוף ימיה רודף אותה התנאי שלו שהיא לא יכולה לשתות יין. זה לא נקרא כריתות. אפשר לתת תנאי בתנאי שהוא נגמר בזמן מסוים שלא קשור לחיים שלה. אם הוא אמר לה כל ימי חיי פלוני, אל תשתי יין כל ימי חיי אבא שלך, סתם דוגמה, הרי זה כריתות, כי אבא שלה יכול למות לפניה, ואז יוצא שבשלב מסוים היא מתנתקת לגמרי מבעלה. אז בכל אופן, גט על תנאי שאם תמות היא זה גט, הוא לא גט. כי כשהיא תמות, רק אז הגט יתקיים, אז התנאי תלוי בחיים שלה, אז זה לא כריתות וזה לא גט. אלא דאמר לה, הרי זה גיתיך על מנת שלא תמות חברתך. זה גט, אם השנייה לא תמות. והגמרא מסבירה, היא לא מיתה חברתה, ואז אם החברה שלה לא תמות, מגרשה. אז יוצא שהיא מגורשת, כי זה גט, אם לא תמות חברתך. אז אם היא לא מתה, אז היא מגורשת, יופי, והייתה לו רק את החברה. ואם מיתה, ואם השנייה תמות, אז זה לא גט, הקיימה, וזאת עומדת. אז הנה, תירוץ טוב. אומרת הגמרא, ודין מה מיתה חברתה בפלגד העבודה. אולי החברה שלה תמות, אבל בחצי היום רק. ואיג למילתא למפרע, דגיתא דהא לאו גיתא הוא. השנייה תמות באמצע היום. והרי מהו התנאי שהוא אמר לה? אם החברה שלך מתה, אז זה לא גט. זה יהיה גט אם היא לא תמות. אז אם היא מתה, זה לא גט. ועביד לעבודה בשני בתים. מה יוצא? שהגט הוא לא גט. ויוצא שעד חצות היום, לדוגמה, היה לו שתי נשים. כי השנייה מתה באמצע היום. אם השנייה תמות על הבוקר לפני שהתחילו את העבודה, אז בסדר. אז היא מתה, ואז הגט לא גט, וזאת אשתו. אבל אם היא מתה בחצי היום, והגט הרי התבטל ברגע שהיא מתה, אז היה לו שתי נשים עד חצי היום. חצי עבודה הוא עשה עם שתי נשים. אלא דאמר לה, הרי זה גיתיך על מנת שתמות חברתך. הגט הוא גט, אם היא תמות, אז את מגורשת. אומרת הגמרא, ודילמה מה הייתה חברתה? נו, אז אם חברתה תמות, אבל הגיתה דהגיתה, ואז הגט שלה יהיה גט, וקם לבלו בית, אז לא יהיה לו בכלל אישה, זאת מתה, זאת התגרשה. אלא עונה הגמרא דמגרש לאו לתרווי הוא. הוא נותן שני גיטין. ניסינו עד עכשיו עם גט אחד. גט לזה, גט לזה, תנאי כזה, תנאי כזה, לא מצאנו. הגמרא עוברת עכשיו לשני גיטין. הוא מגרש את שתיהן. לאחד אמר לה, הרי זה גיטיך על מנת שלא תמות חברתך. לאחת הוא אומר, זה גט, אם השנייה לא תמות. ולאחד אמר לה, הרי זה גיטיך על מנת שלא תיכנסי לבית הכנסת. אומר רש"י, הכוונה לבית כנסת הכוונה ביום הכיפורים, לא לכל החיים. ביום כיפור זה גט אם את לא תיכנסי לבית הכנסת. ואז מה יוצא לנו מהתירוץ הזה? לראשונה הוא אומר, הרי זה גיתך אם לא תמות חברתך. ואם תמות חברתך, אז הגט יתבטל. הוא אמר לה, על מנת שלא תמות חברתך. אז אם חברתה תמות, אז הגט יתבטל והיא נשארה אשתו. ואם היא תמות, חברתה תיכנס לבית הכנסת, כי הוא אמר לה, על מנת שלא תיכנס לבית הכנסת, זה יהיה גט. אם היא תיכנס לבית הכנסת, אז הגט לא גט, ואז היא תישאר אשתו. אומרת, גמר, יש לי בעיה עם זה, ודילמה לא מה איתה חברתה. אולי היא לא תמות, ולא עילה היא לבית הכנסת. שום דבר לא יקרה. זו, היא לא תמות, זו, הרי הכל הוא תלה בחברה. לראשונה הוא אמר, אם חברתך לא תמות זה גט, ולשנייה הוא אמר, אם לא תיכנסי לבית הכנסת, הכל תלוי בה. אז היא אותה אחת, החברה הזאת, היא לא תיכנס לבית הכנסת, והיא גם לא תמות. ואבל גיטה לתרווי הוא גיטה. ואז הראשונה יהיה לה גט, כי הוא אמר לה, אם היא לא תמות יש לה גט, והיא לא מתה. ולשנייה הוא אמר, אם לא תיכנסי לבית הכנסת, גם לך יש גט, והיא גם לא נכנסה לבית הכנסת. וקם לבלו בית, והוא יישאר בלי אישה בכלל. אלא לחדה אמר לה, הרי זה גיטיך, על מנת שלא תמות חברתך. לראשונה הוא אומר, זה גט, אם החברה שלך לא תמות. אז אם החברה מתה, זה לא גט. רק אם היא לא מתה, את מגורשת כדי שיהיה לי אישה אחת. אם היא מתה, את אשתי, יופי. אז פה הוא מסודר. ולחדה ולשנייה אמר לה, הוא צריך להגיד לה, הרי זה גיתיך על מנת שאכנס אני לבית הכנסת. הוא תולה את זה בעצמו. אז עכשיו מה? דים הייתה ה... קיימה ה. אם זאת תמות, יש לו את השנייה. ואם הייתה ה... קיימה ה. ואם תמות אחרת, יש לו את הראשונה. מה יקלה מימר? מה הבעיה שייצא? דילמה, מה הייתה חברתה בפלגד העבודה? שמה,
חברתה תמות בחצי היום. מה הוא אמר לה? הרי זה גיתך אם היא לא תמות. אז אם היא כן תמות, אז זה לא גט. אבל זה היה בחצי היום. אז היה לו שתי נשים חצי יום? ועבד לעבודה למפרע בשני בתים, ויצא שחצי יום הוא עשה עבודה עם שני נשים? אי חזי לה דקבאי למימת, אם הוא יראה שהיא עומדת למות, קדים יהיו, ואיה לבית הכנסת. הוא ייכנס ראשון, ירוץ לבית כנסת, מישהו יגיד לו, היא עומדת למות, ייכנס לבית כנסת, ומשווי לגיטה דה, גיטה למפרע. ואז יצא שזאת שעומדת למות, היא לא אשתו, הוא עשה את זה גט למפרע, ואם ככה, השנייה נשארה אשתו בלבד, ואז הכל בסדר. אומרת הגמרא, מה תקיף לה רב אסי? רב אסי מקשה על הסוגיה הקודמת. הוא מקשה על עצם הסוגיה. הגמרא יצאה מנקודת הנחה שכשכתוב בתורה וכיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו, אישה אחת ולא שתיים. מזה יצא לנו כל הבעיה שצריך כל מיני תנאים וגיטים. אם לא, אז היינו אומרים שהתחתן עם עוד אישה ויש לו שתי נשים, יופי, ביתו יש לו אישה. מה זה משנה? אישה, שתי נשים, זה אותו דבר. לא, ביתו זה אחת ולא שתיים. מתקיף לה רב אסי ואיתם הרב אבירה, שאומרים שזה רב אבירה, אלא מעתה שתי יבמות הבאות מבית אחד, אם יש אדם נשוי לשתי נשים, והוא נפטר ללא ילדים. שתי הנשים שלו צריכות לעבור לייבום לאחד האחים שלו. לא התייבמו. לפי מה שאתה אומר עכשיו, אסור לייבם אותם. למה? כי התורה אמרה, בית אחיו, אשר לא יבנה את בית אחיו. בית זה אחד. משמע רק אם יש לו אישה אחת לאח, צריך לייבם אותה. אבל כשיש שתיים, על הפסוק לא דיבר, כמו שאתה אומר לי פה, בעדו ובעד ביתו זה אישה אחת דווקא ולא שתיים, אז יקים את בית אחיו זה אישה אחת ולא שתיים, אם יש שתיים, אל תעשה ייבום. עונה הגמרא, יבימתו יבימתו ריבה. נכון, מצד שני, יש ריבוי בתורה. כתוב יבימתו יבימתו. שם בפסוקים של ייבום כתוב ככה, ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו, ועלת יבימתו השאר אל הזקנים, ונגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים, יבימתו יבימתו הרבה פעמים, לרבות אפילו כמה יבמות, אפשר לייבם בכל זאת. מתקיף לה רבינה ויתם הרב שרביה, מקשה על זה רבינה, יש אומרים רב שרביה, אלא מעתה ארוסה לא תתייבם. מה קורה אם אדם קידש אישה, אירס אותה, זה קידושין, לא נשא אותה עדיין, ונפטר ללא ילדים. אז אסור לייבם את יבימתו. למה? כי הרי אתה אמרת לי פה בסוגיה שלנו, שוכיפר בעדו ועד ביתו, ביתו זו אישה נשואה. כי התחלנו את הסוגיה, שאלנו אולי שרק יקדש אישה, ואמרנו לא, הוא צריך לכנוס אותה, הוא צריך להתחתן איתה, כי קידושי זה לא אשתו לגמרי. רגע, אז אם ככה, גם בייבום שהתורה אמרה בית אחיו, זה מה שצריך להיות אשתו לגמרי. אם היא רק הייתה מאורסת לו, אז זה לא אשתו לגמרי, אז לא צריך ייבום. ואם לא צריך ייבום, אז זה גם אסור לייבם, הכלל הוא. ייבום זה מבטל איסור דאורייתא, הרי אסור לאדם לשאת את אשת אחיו. אלא אם כן, במקום ייבום זה הופך למצווה. ממילא אם זה לא מצווה זה אסור. וההלכה היא שכן מייבמים ארוסה. אז איך זה יכול להיות? עונה הגמרא החוצה לרבות את הארוסה. יש ריבוי מיוחד. כתוב בתורה, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. המילה החוצה משמע לרבות ארוסה, שהיא עדיין חיצונית לו, היא לא אשתו לגמרי. בכל זאת, יש לה דין ייבום. מביאה הגמרא ברייתא עכשיו לגבי כהן גדול. תנו רבנן, כהן גדול מקריב אונן. כהן גדול יכול לעבוד כשהוא אונן. אומר לנו רשי, כתוב בתורה, לאביו ולאמו לא יתאמה, ומן המקדש לא יצא ולא יחלל. הגמרא דורשת בזבחים, שמה זה לאביו ולאמו לא יתאמה? מתו אביו ואמו, אינו צריך לצאת מקדושתו כלל להיות עומד ומקריב. הוא יכול לעמוד ולהקריב, כי לא חילל עבודתו בכך. מזה למדו שכהן אדיוט אסור לעבוד בעננות, והוא מחלל את העבודה אם הוא עושה. אבל כהן גדול, לאביו ולאמו לא יתאמה, ומן המקדש לא יצא, הוא לא צריך לצאת מהקודש, מהעבודה, יכול להמשיך לעבוד. אבל אומרת הברייתא ואין אוכל, לאכול קודשים הוא לא יכול, התורה התירה לו לעבוד, לאכול לא. מאיפה לומדים בכלל שאסור לאונן לאכול קודשים? קל וחומר במעשר, כתוב לגבי מעשר, יש וידוי מעשר בפרשת כי תבוא, כתוב שם, לא אכלתי בעוני ממנו, אסור לאכול מעשר בעניינות. למדו מזה קל וחומר לקודשים, שאסור לאכול בעניינות, לכן הוא יכול לעבוד, אבל לאכול התורה לא התירה לו. רבי יהודה אומר, כל היום, ככה הוא אומר, כל היום. שואלת הגמרא, מהי כל היום? מה כל היום? מה הוא רוצה להגיד? אמר רבא, לא נצרכה אלא להביאו מתוך ביתו. הוא מתכוון, תביאו אותו לעבודה כל היום. אומר רשי, מתוך שהוא מותר לו לעבוד, מצווה שיביאו אותו למקדש לעבוד, לפקח צערו. בעצם מה שרבי יהודה אומר, מותר לו לעבוד? אז אדרבה, גם אם הוא לא בבית המקדש, לך תביא אותו שיבוא לעבוד. אמר לאביי, השתא לרבי יהודה, פוקי מפקינא ליה. רבי יהודה, ראינו שהוא מאוד מחמיר בדיני הנינות. הוא אומר שמוציאים, אמנם הוא מדבר על כהן אדיוט, כמו שתכף נראה, אבל הוא אומר שכהן אדיוט אונן, שהתחיל לעבוד, באמצע העבודה מוציאים אותו.
והוא כל כך מחמיר, פתאום הוא מקל, מה זה, דתניא. היה עומד ומקריב על גבי המזבח ושמע שמת לא מת. וזה כהן רגיל, לא כהן גדול. מניח עבודתו ויוצא דברי רבי יהודה. שיפסיק לעבוד ויצא. רבי יוסי אומר, יגמור. אמנם אסור לכהנות לעבוד, אבל זה אם הוא לא התחיל לעבודה. אם הוא באמצע עבודה, שיגמור את העבודה הזאת, ואחר כך יצא. אז אם רבי יהודה מחמיר, לגבי כהנות הוא אומר, באמצע עבודה שיפסיק ויצא. אז הוא מחמיר מאוד. ואת אמרת, מה יתינה למתוך ביתו? פתאום בכהן גדול הוא יגיד, תביא אותו מתוך ביתו לעבוד? אלא אמר רבא, מהי כל היום? מה הכוונה כל היום? לומר שאינו עובד כל היום, גזרה שמא יאכל. למרות שמצד הדין מותר לו לעבוד, הוא לא עובד כל היום. למה? גזרה שמא יאכל. מסביר רש"י, אונן מהתורה זה יום אחד, רק היום הראשון. עד הערב, זהו, אחר כך זה כבר לא מדאורייתא, כל שאר הלוות אבלות הם מדי רבנן. ממילא, ביום הראשון שהוא אונן ואבל מדאורייתא, ואז הוא אסור לאכול קודשים, אז אם אני אתן לו לעבוד, יש חשש שהוא יבוא לאכול. אז לכן, עבודות שעושים ביום עצמו הראשון לפטירת קרובי משפחתו, שלא יעשה. אבל בלילה הוא כבר יכול לעבוד, זה כבר לא דאורייתא. ואז עבודות של לילה, מה זה עבודות של לילה? יש את האיברים והאמורים, החלבים, מה שנשאר על הרצפה שצריך לעלות למזבח, זה הוא יכול כבר לעשות. ומחר כמובן יכול לעבוד. למה? היות שזה כבר רק דרבנן, אז פה לא גזרו. נכון שאסור לו לאכול קודשים עדיין מדרבנן, אבל לא צריך לגזור שלא יעבוד שמה יוכל, כי זה כבר גזרה לגזרה מדרבנן. ביום הראשון מותר לו מדין תורה לעבוד, אבל לא נותנים לו לעבוד. למה? שמה גזרה שמה יוכל. הגמרא שואלת עכשיו. אמר לרבה דבר רבה לרבה, ומי גזר רבי יהודה שמה יאכל? אז מה אתה אומר לי? שרבי יהודה אומר, למרות שמהתורה מותר לכהן לעבוד בענינות, שמה יאכל, גזר רבי יהודה שלא יעבוד. ואתנן במשנה רבי יהודה אומר, אף איש אחרת מתקינין לו שמה תמות אשתו. רגע, לפי רבי יהודה מה זה יעזור? ואם הייתה אשתו, עביד עבודה, ולא גזר רבי יהודה שמה יאכל? הרי מה יקרה אם אשתו תמות? אתה אומר לי שלפי רבי יהודה אסור לו לעבוד. גזירה שמה יאכל, אז איך הוא יעבוד? אסור לו לעבוד בענינות, מדין תורה מותר לו, אבל רבי יהודה אומר שמדרבנן אסרו עליו, אז איך הוא יעבוד אם תמות אשתו? אמר לענה לו רבה, אחי אשתה, איך אתה בכלל מדמה את זה? אתם כיוון יום הכיפורים הוא, דקולה על מה לא כך, להרי זה צום יום הכיפורים, הוא נמי לא עתי למך, אז ביום כיפור לא שייך את הגזירה, אסור היתר מיוחד ליום כיפור, כי הרי הוא לא יבוא לאכול, כי אסור לאכול, זה יום כיפור, אבל אחה, שר ימות השנה, דקולה על מה אחלה, הוא נמי עתי למך, בשר ימות השנה, אם הוא יעבוד, הוא רואה מסביבו את כל הכהנים אוכלים, הוא ישכח שהוא עונן, הוא יבוא לאכול כמוהם. הגמרא שואלת עכשיו על השאלה, שאלה, למרות שרבה תירץ אותה כבר, שואלת מה, וכי היגבנה מיכאי לעלה ענינות, ריקה, בכלל, מה הייתה השאלה? איזה ענינות יש לו פה? והם יגרשה. הרי מקודם, בעמוד הקודם, העמדנו במסקנה של הסוגיה שהוא נותן שני גיטין. לאחת הוא אומר, זה גיטך, אם השנייה לא תמות. ולשנייה הוא אומר, זה גיטך, אם אני כסף בית הכנסת. והגמרא אמרה שאם הוא יראה שהיא עומדת למות, הוא ייכנס לבית כנסת והיא תהיה מגורשת. יוצא מזה שהיא לא, אם היא תמות, היא לא תהיה אשתו בכלל. כי למפרע, הוא יבטל את, הוא ייתן הגט, הוא ייכנס לבית כנסת, הוא יגרום לגט להיות תקף, ואז היא לא הייתה אשתו. אז מה הבעיה? איפה יש פה ענינות? עונה הגמרא, נהי דענינות לא חי ללה. אתה צודק, במצב כזה ענינות דאורייתא לא תהיה לו. כי היא לא אשתו כבר, היא מגורשת. הטרוד דמילומטרית, אבל האם הוא לא יהיה טרוד? הוא בקודשים, אומר רש"י, באינן שמחה וגדולת, כתיב לכאן נתתים למושך, כי דרך שהמלכים אוכלים, ולכן אפילו אם היא תמות והיא תהיה מגורשת כבר, הוא לא יוכל לאכול קודשים. כי היא נקראת, היא הייתה אשתו עד עכשיו, זה צער בשבילו, ולכן זה יהיה תרדה לאכול, הוא לא יאכל לאכול קודשים. כמובן שביום הכיפורים זה לא נוגע, כי כבר כמו שתרץ רבה, לא אוכלים ממילא, אבל אם זה היה בימות השנה האחרים, זה הייתה בעיה.